איזה כיף שבחרת ללמד עם הסביבה החדשה של מט"ח. הנה כל מה שאת חייבת לדעת עליה בפחות מחמש דקות. הסרטון מחולק לכמה נושאים, ואת יכולה לדלג על נושא אחד או יותר לפי הצורך. אז קדימה! כדי להתחיל ללמד בסביבה החדשה, היכנסי לאתר אופק ולחצי על התפריט בצידו הימני העליון של המסך. בלחיצה על סביבות למידה, ייפתח עמוד שמרוכזות בו כל הסביבות שנרכשו עבורך. לצורך ההדגמה, נשתמש בסרטון בסביבה כללית, שמאפייניה זהים לכלל סביבות הלמידה של מט"ח. בבחירה בסביבת הלמידה הרצויה, ייפתח מסך ובו פריטי מידע חשובים על הסביבה. לחצי על כפתור הכניסה, והגעת לסביבת הלמידה. כדי להתחיל להשתמש בסביבה, עלייך לפתוח סביבה חדשה בנפרד לכל כיתה שבה את מלמדת. אם זו הכניסה הראשונה שלך, חלון הגדרת הסביבה יופיע באופן אוטומטי. לחצי על יאללה מתחילים. בשורת שם הסביבה, הזיני את שם הכיתה שאת מלמדת, וודאי ששמך מופיע תחת מורה מפעיל. סמני וי בתיבת הסימון שליד שם הכיתה שלך, כך שהכיתה תופיע באזור הקבוצות שנבחרו. ואז, לחצי על שמור. כדי להתחיל ללמד, לחצי על כניסה לסביבה. אם את מלמדת יותר מכיתה אחת, לחצי על שיוך סביבה נוספת. תוכלי לחזור ולשייך סביבות נוספות גם בעתיד, בלחיצה על הכפתור סביבת לימוד, המופיע בסרגל הכלים, בצידו הימני של המסך. תוכלי לעבור בקלות בין הסביבות השונות ששייכת, בלחיצה על שלושה פסים, ובלחיצה נוספת על החץ הקטן שמתחת לשם הסביבה. הסביבה החדשה מאפשרת לך לנהל את הלמידה בצורה קלה ופשוטה על ידי תזמון פעילויות לתלמידים ומעקב אחר ההתקדמות שלהם. בחרי פעילות שאת רוצה לתזמן ולחצי על שלוש הנקודות. בלחיצה על תזמון ייפתח חלון ובו אפשרויות. ברירת המחדל היא שיוך הפעילות ללימוד עצמי, המאפשר לתלמידים לבצע את הפעילות בזמן ובקצב שלהם. בחירה בפעילות ללא ציון מאפשרת לך לקבוע גם את תאריך ההתחלה וההגשה של הפעילות, וגם אם הפעילות היא לכל התלמידים או לחלקם. בחירה בחלק מהתלמידים מאפשרת לך לשייך את הפעילות לתלמידים בודדים או לקבוצות עבודה, לבחירתך. כדי לשייך את הפעילות לתלמידים בודדים, לחצי על הכפתור תלמידים יחידים, ואחר כך על כל תלמיד שתרצי לשייך לו את הפעילות. בסיום, לחצי על אישור. כדי לשייך את הפעילות לקבוצות עבודה, לחצי על קבוצה חדשה, בחרי לשם ואת התלמידים השייכים לקבוצה. בסיום, לחצי על אישור ושיוך. בחירה בשיוך פעילות עם ציון מאפשרת לך להחליט מתי התלמידים יראו את הציון. בחירה במבחן מאפשרת לך לבחור שעות מדויקות לביצוע הפעילות ולחשיפת הציון. לאחר הבחירה ועדכון הפרטים, לחצי על שיוך וסגרי את החלון. לאחר שתתזמני את הפעילות, יתווסף חיווי בשורת הפעילות. לחיצה עליו תאפשר לך מבט מעמיק על סטטוס הפעילות ועל קצב התקדמות התלמידים. לחיצה על כפתור הפלוס ובחירה בכל המשימות בתפריט הראשי, תסנן עבורך את הפעילויות שכבר שייכת לתלמידים. תוכלי להסתיר ולאפשר גישה לתלמידים לכל פעילות שתבחרי. היכנסי לתפריט ובחרי פעילות שאת רוצה להסתיר. לחצי על שלוש הנקודות ועל הסתר. כעת, הפעילות מוסתרת מהתלמידים וצבעה אפור. כדי לאפשר לתלמידים גישה מחדש לפעילות, לחצי על שלוש הנקודות ובחרי בהצג. פשוט. סקרנית לדעת איך נראית סביבת הלמידה בעיני התלמידים? לחיצה בתפריט הראשי על תצוגת תלמיד תדמה זאת עבורך. זהו, את מוכנה ללמד בסביבה החדשה. בהצלחה!